سلام، بخير باي من دانكات. دانكات بتسافر فيرتوالي مع تزل سيار. היום אנחנו מדגים טכניקה מאוד מעניינת, טכניקה נקראת פיסול שיער. מתי הטכניקה הזאת מתאימה? לערבים מיוחדים. שנחפש משהו אלגנטי, נקי, מוקפד, אנחנו נעזר בטכניקה הזאת. אז חברים, זה הולך להיות שיעור מאוד מעניין. אתם הולכים להשתמש בטכניקה הזאת עוד המון. תישארו איתנו. היום אנחנו נעסוק בנושא שהוא מאוד מעניין. ואנחנו נדבר קצת על פיסול שיער. בדרך כלל בתסרוקות ערב, זה נושא מאוד מעניין. יש תחום שנקרא פיסול שיער. למה אני מתכוון שאני אומר פיסול שיער? פיסול שיער זו טכניקה שנשתמש בה, שנרצה לעשות דוגמאות יפות בשיער, ונרצה להבליט אותן. אוקיי, אז כל פעם שנשתמש בטכניקה הזאת, אנחנו נעבוד באמצעות ספרי, באמצעות ג'ל. היום אנחנו נעבוד עם שתי מוצרים שאנחנו בדרך כלל לא עובדים איתם בתסרוקות. בתסרוקות בדרך כלל אנחנו עובדים עם שיער טבעי, שיער חרפן, תמיד אנחנו שמרנו על התנועה בשיער. היום אנחנו נרטיב את השיער או עם ג'ל או עם ספרי ונראה איזה דוגמאות יפות אנחנו יכולים לעשות באמצעות הטכניקה הזאת. יופי, אז זאת מוריה שלנו, היא תדגמה לנו היום שיער. אז ככה, לפני שאנחנו ניגשים לשיער, מאוד חשוב לי שנכין תמיד את הציוד שלנו. אוקיי, כשאנחנו מפסלים שיער, אני רוצה שנכין ספרי מקפיא. בדרך כלל ספרי מקפיא זה ספרי שהוא נועד, אם עשינו קבוצת שיער בעיטת מלא ספרי, התפקיד של הספרי זה לחזק לנו את השיער, לגרום לשיער להיראות אחיד. אוקיי? ונכין בנוסף לכך גם ג'ל. כל אחד שיעבוד עם איזה ג'ל שהוא מעדיף. יש ג'לים שהם על בסיס מים, יש ג'לים שהם יותר נוזליים, כל אחד שהם משהו מעדיף לעבוד. יופי, אז בואו נתקרב לשיער ונלמד את הטכניקה הראשונה. יופי, אז בואו נחשוב ביחד למה פיסול שיער. אנחנו רוצים לפסל את השיער על מנת ליצור דוגמאות יפות בשיער ולהבליט את המראה שהמתקבל. אם אנחנו נעשה את הדוגמאות האלה בלי ספרי או בלי ג'ל, יהיה לזה הרבה פחות כוח, לא יראו את העבודה שלנו. אני רוצה שנזכור תמיד, לפני שאנחנו מתחילים תסרוקת ואנחנו מתכננים לפסל, מאוד חשוב לתכנן קודם כל בסיס לתסרוקת. כמו שהזכרנו תמיד, הבסיס לתסרוקת זה או ניפוח או קוקו. אוקיי, אנחנו קובעים לאן אנחנו רוצים למשוך את התסרוקת, זה יכול להיות או בעורף, או בקודקוד, יכול להיות בחלק הקדמי, כל מקום שתרצו, אולי באחד הצדדים. אנחנו מחליטים איפה הבסיס של התסרוקת, ובכל פעם אנחנו נמשוך את הקבוצות שיער לאותו בסיס. היום אנחנו נדגים כמה טכניקות. הטכניקה הראשונה, אנחנו נתחיל מקוקו בעורף. אוקיי, אנחנו ניצור קוקו מעניין, ונמשוך את כל הקבוצות שיער ונתחיל לפסל על הקוקו. אז בואו נתחיל. כמו שאמרנו, בשלב הראשון אנחנו ניצור בסיס של תסרוקת. אוקיי, אם אנחנו רוצים שהבסיס של התסרוקת יהיה באזור של העורף, אנחנו נפריד את החלק הקדמי, וניקח קבוצה מאחור, ונכניס אותה לתוך גומיה. אני רוצה שאתם מפרידים קבוצה מאחור, תקחו מספיק שיער, על מנת שיהיה לכם מספיק שיער לנעול בתוך גומיה. אז בואו תראו את המשולש שיצרנו, את הקבוצות שיער שאנחנו נעל בתוך גומיה. יכולים לייצר בקליפסים. נעשה את אותו דבר גם בצד השני. מאוד חשוב שתמיד נשמור על פרופורציה. אוקיי, את אותו שביל אנחנו מעבירים גם בצד השני. אני מציע לכם שיהיה לכם נוח לאסוף את השיער, תעזרו בקליפסים קטנים ותפרידו את החלק הקדמי קדימה. בשלב הבא אנחנו נתפוס את כל החלק האחורי ונכניס אותו לתוך גומיה. טיפ חשוב, תמיד כשאנחנו מכינים בסיס לתסרוקת, אפשר לקחת את כל קבוצת השיער ולהכניס אותה תכף לגומיה. אתם רוצים לעשות משהו שהוא יותר טוב, אתם יכולים לתת לו ניפוח מתוך כל הקבוצה הזאת, ניפוח עדין אך ורק בשורשים. תזכרו תמיד שהתפקיד של הבסיס של התסרוקת שלנו, אנחנו מכינים מקום שאנחנו נכין עליו דוגמאות ואנחנו נסגור אותם באמצעות סיכות. אוקיי, על מנת שהסיכות שלנו לא ייפלו, אנחנו יכולים לתת ניפוח עדין אך ורק בשורשים. וכשעשינו ניפוח עדין בשורש, אנחנו נרים את כל הקבוצה ונסגור אותה בגומיה. אז בואו נתחיל היום מניפוח עדין, ותכף אנחנו נרים הכל בתוך קוקו. אין צורך לקחת קבוצות שיער רדקות, אנחנו ניקח קבוצות שיער רבות.
שאכן כאן אפילו לנפח, אתם יכולים להטיז את מעט ספרי בשורשים ותכף להתחיל לנפח. אוקיי, תזכרו תמיד שאנחנו מנפחים אך ורק בשורשים. יש לנו מצא יפה בשורש, אנחנו מתקדמים לקבוצה הבאה. אחרי כל קבוצה שאנחנו מנפחים, אנחנו נרים אותה למעלה ונמשיך לקבוצה מתחת. שוב פעם, אנחנו נתיז מעט ספרי. יש לנו קל יותר לנפח. ותזכרו תמיד, אנחנו מנפחים אך ורק בשורשים. ונתקדם לקבוצה הבאה. טיפה למטה, יופי. עד שיהיה לכם כאן לנפח, תשתדלו תמיד להרים את הקבוצות שיער. אנחנו לא נמפחים בצורה כזאת ודוחפים את המסרק, הוא תמיד נרים כל קבוצת שיער ונכניס את המסרק שלנו פנימה. וחברים, כשאנחנו מגיעים לשלבים של העורף, אוקיי, אנחנו יכולים לקחת את הקבוצות שיער והפעם לא לנפח מלמטה, אנחנו נעשה את אותו דבר, אבל הפעם אנחנו ננפח את השיער מלמעלה. אנחנו לא רוצים שיצאו לנו שוונצים מתחת. נטיז ספרי מעל הקבוצה. וננפח מלמעלה. שימו לב מה קורה, האזור שמתחת נשאר נקי. יופי, בשלב הבא אנחנו ניקח את כל הקבוצה שלנו ונכניס את הכל לתוך גומיה. יופי, על מנת שהקוקו שלנו יהיה נקי, מומלץ ביותר, כמו שאמרנו, להטיז ספרי מקרוב. אנחנו נרטיב את כל הקבוצה שלנו. ונכניס את הכל לתוך גומיה. יש תזכרו תמיד, שאנחנו הולכים על מגע מפוסל, אנחנו מרטיבים את השיער בספרי, על מנת שהמגע יהיה מאוד נקי. קיבלנו מקסימום ניקיון, אנחנו נכניס את הכל לתוך גומיה. ונהדק את הקבוצה שלנו לשורשים. כמו שאתם רואים, הכנו בסיס לתסרובת שלנו. אוקיי, בשלב הזה אנחנו כבר יכולים להתחיל לפסל את השיער, לקחת קבוצות מקדימה וליצור דוגמאות מעניינות. דרך אגב, אנחנו יכולים כבר לקחת את הקבוצת שיער שאירענו בתוך הקוקו ולהתחיל גם ממנה לפסל כל קבוצה. זה שנזכור תמיד, כל קבוצה שאנחנו לוקחים, אנחנו מתיזים אותה בספרי, מרטיבים את כל הקבוצה ומתחילים לעצב אותה איך שאנחנו רוצים. אוקיי, אני רוצה להדגים לכם פיסול שהוא קצת שונה, פיסול שהוא לא שגרתי. אוקיי? אני רוצה אבל לשם כך שניקח את הקוקו שיצרנו וננפח אותו על מנת ליצור מצה יפה מאחורה. בואו תתקרבו אליי ונראה איך אנחנו מנפחים את השיער שיש לנו בקוקו. אנחנו נתפוס קבוצות שיער, שוב פעם, מהחלק העליון. בסדר? נחזיק כל קבוצה ביד שמאל. אפשר להטיז על כל קבוצה שאנחנו עושים מעט ספרי מתחת. ואנחנו נתחיל לסרק כל קבוצה לכיוון השורשים. תזכרו שהמטרה שלנו זה ליצור פה קבוצה מעניינת מאחורה. כל פעם נתיז מעט ספרי מתחת לקבוצה ונמשיך לנפח עד הקצוות. על
העניין של ניפוח אכילה לכם בקלות, אני מאוד ממליץ שאתם מחזיקים את הקבוצה הצעם בקצוות, לא להחזיק אותה חזק מדי. חזיקו חזק מדי, אתם לא תצליחו למשוך שום שיער פנימה. תמיד אנחנו מחזיקים את הקבוצה הצעם בקצוות בעדינות. אנחנו נמשיך, ננפח אותה עד הקצוות. קיבלנו קבוצה אחידה, אנחנו עוברים לקבוצה הבאה מתחת. שוב פעם, אנחנו לוקחים שביל חדש, מתיזים ספרי מתחת, ומתחילים את הסירוק ההפוך. ותמיד שאנחנו מסרקים את השיער הפוך, להיות במקום שאתם רוצים לנפח, ופשוט לדחוף את המסרק פנימה. אוקיי, אם אתם מתקדמים לכיוון הקצוות, תעזרו שוב פעם מהמסרק. ותמשיכו לנפח. תראו מה שאנחנו עושים עכשיו. לך בק על מנת לאחד את כל הקבוצה וליצור לנו משהו גדול. עם כל קבוצה שאנחנו מסיימים לסרק הפוך, אנחנו נרים למעלה, נסגורים סיכה ונמשיך לקבוצה מתחת. אוקיי? מאוד חשוב שיהיה לכם נוח בעבודה. תכינו את כל החומרים שלכם בצד. אוקיי? תכינו את הספרי שלכם, את הסיכות, את הגומיות, הכל, על מנת שהעבודה תרוץ לכם מאוד מהר. אוקיי, כמו שאתם שמים לב, אני מאוד אוהב להיעזר בספרי שלי בעבודה. על מנת שיהיה לכם קל והספרי לידכם כל הזמן, אתם יכולים אפילו למקם אותו באזורים האלה. אתם עושים את הניפוח ונעזרים בספרי שוב פעם. תשאירו את הספרי לידכם, אין צורך להניח אותו. שאירו אותו לידכם ותמיד תחזרו אליו. אז בואו נמשיך לקבוצה האחרונה ונסיים עם הכל. יופי, אז מה קיבלנו? יש לנו פה שלושה קבוצות שסירקנו אותן בכיוון השורשים. אני רוצה שתחזיקו את שלושת הקבוצות ותחברו אותן מהצוות. עושים את כל השלישייה ומסרקים אותן שוב פעם הפוך. בשלב הבא אנחנו נעזר מעט ספרי, נחיז על הכל מרחוק. ננקה את הכל. צריך להשקיע בניקיונות. ואנחנו נסגור את כל הקבוצה הזאת פנימה. אנחנו תופסים את השיער בקצוות. אנחנו נגלגל את הקצוות מסביב ליד, לאצבע שלנו. אחרי שגלגלנו אנחנו תופסים את הקצוות. ואנחנו נגלגל את הכל פנימה. כשגלגלנו את הכל פנימה, אנחנו נסגור את זה באמצעות סיכות מהצדדים. ונסגור באמצעות סיכות. כשאתם מכניסים את הסיכות, תכניסו אותם לכיוון הגומיה שלנו. לוקחים את הסיכה ומכוונים אותה לכיוון הגומיה שלנו. אוקיי? הגומיה הזאת נמצאת על מנת לחזק לנו כל סיכה שאנחנו מכניסים. אוקיי? אנחנו מכניסים מבפנים ומכוונים אותה לכיוון הגומיה. לפי הצעד הבא שלנו, אנחנו מרימים את הקבוצה הצעה עם האצבע מעל הגומיה. שימו לב מה קורה פה, אני רוצה להסתיר את הגומיה שלי. אני מרים את כל הקבוצה מעל הגומיה ואני מכניס שוב פעם סיכות מלמעלה לכיוון הגומיות. אני רוצה שכל פעם שאנחנו עובדים בתחום הזה של התסרוקות, אנחנו חושבים איך אנחנו מסתירים את הגומיות שלנו, איך לא רואים את הסיכות שלנו. אחרי שהסתרנו את הגומיה שלנו, כל מה שנשאר לכם לעשות זה פשוט
לפתוח את הפוף שיצרנו בחלק האחורי. אוקיי, אז מה שעשינו, יצרנו פוף כזה גדול בחלק של העורף. יופי חברים, אנחנו מוכנים לשלב הבא. בשלב הבא אנחנו נוריד את הקבוצות שיער שהשארנו מקדימה ונתחיל לצייר את הדוגמאות שלנו. ומה שעשינו עד עכשיו, עשינו את החלק הראשון שהוא החלק הכי חשוב. שמנו בסיס לתסרוקת שלנו, רצינו לעשות בסיס שהוא יותר מעניין, ניפחנו את כל השיער מהקוקו וסגרנו את הכל. יופי, הגענו לשלב הכי מעניין. זה השלב של השיעור שלנו, אנחנו עכשיו נלמד איך אנחנו מפסלים שיער. אנחנו עכשיו נתפוס קבוצות שיער מהחלק הקדמי ופשוט נעביר אותם מעל הבסיס שיצרנו. אז בואו תתקרבו אליי ונראה את זה מקרוב. עכשיו אנחנו נעבוד בשבילים שהם יהיו באלכסון. אוקיי, אני רוצה שתפתח כל פעם שבילים באלכסונים. אוקיי, אנחנו נפתח, זה יהיה האלכסון הראשון שלנו, אחרי זה נפתח עוד אלכסון ועוד אלכסון, ובכל פעם אנחנו ניצור עניין אחר. כמו שאמרנו, כל קבוצת שיער, אנחנו מרטיבים אותה עם ספרי. אני רוצה שממש תרטיבו אותה מקרוב. רוצה שנזכור תמיד שהמראה שאנחנו מעוניינים בו, זה מראה שהוא מפוסל, נקי. מרטיבים מקסימום ספרי. ומניחים את הקבוצה הראשונה. אחרי שניקמנו את הקבוצה הראשונה, אנחנו נעבור לקבוצה השנייה. אנחנו נעזר בסיכות הקטנות שלנו, ונמקם את הקבוצה פנימה. אוקיי? כל הסיכות האלה שאנחנו עכשיו משתמשים בהן, אני רוצה שתחשבו שאחרי זה יחליפו אותן סיכות ראש שחורות. אוקיי? אנחנו עדיין בשלב של הפיסול, אנחנו לא ממקמים שום סיכה. אנחנו נעזר בקליפסים הקטנים שלנו, ואנחנו פשוט כל פעם ניצור דוגמאות יפות. בואו נעבור להמשך. אוקיי, אנחנו ממשיכים שוב פעם. עם הספרי מרטיבים את כל הקבוצה. ואנחנו ממשיכים לצייר את הדוגמה שלנו. נעביר את הקבוצה לצד השני. שוב פעם, אנחנו תמיד מרטיבים את הקבוצה מקסימום ספרי. ונמקם את הקליפס הבא שלנו. נניח את הסיכה. ונעבור לקבוצה הבאה. אני רוצה שנזכור תמיד שבתסרוקות מאוד חשוב כל פעם לשמור על פרופורציות. האלכסון שפתחנו מקודם, אנחנו עכשיו נפתח שוב פעם אותו אלכסון בצד השני. אלכסון חדש ואנחנו מרטיבים אותו שוב פעם עם ספרי. היתרון הכי עצום בשיטה הזאת, אנחנו נקבל תסרוקת שהיא מאוד מאוד נקייה. בגלל זה גם אנחנו קוראים לטכניקה הזאת פיסול שיער. נמקם את הקבוצה שלנו נניח את הסיכה שלנו ונמשיך לצייר את הקבוצה הבאה. יש שנזכור תמיד, אנחנו מרטיבים כל קבוצה בספרי וממשיכים לצייר את הדוגמה שלנו. אחרי שנתנו את הדוגמה שלנו, אנחנו נעזר שוב פעם באמצעות קליפס ונעבור לקבוצה הבאה. יופי, מה שעשינו עד עכשיו, הרטבנו כל קבוצת שיער עם ספרי, סיימנו את הדוגמה שלנו ומיקמנו את הסיכות. בשלב הבא אנחנו נחליף את זה לסיכות ראש שחורות.
כפי שבכל מקום שהנחנו קליפס, אנחנו נכניס סיכה שחורה במקום, ונתקדם לקבוצות הבאות. נמשיך לקחת שוב פעם אלכסונים חדשים וניצור דוגמאות יפות בחלק האחורי. מה שאני רוצה שתדמיינו, איך אנחנו מכסים את כל הפוף שיצרנו מאחורה ויוצרים עניין יפה. אז בואו נתקדם לשלב הבא. שוב אנחנו פותחים אלכסון חדש. ומרכיבים את כל הקבוצה החדשה בסטרף. בואו נראה איך אני מתקדם עם זה לחלק האחורי. מאוד חשוב להטיז על כל קבוצה מספיק ספרי על מנת שהקבוצות יהיו אחידות ונקיות. פעם אנחנו נכסה את כל החלק העליון. נאחל את הקבוצה שלנו. נסגור את הכל עם קליפס. עכשיו אנחנו נעשה את אותו דבר מהצד השני. נפתח מהצד השני אלכסון חדש. ונטיז עליו הכל. אני רוצה שתזכרו תמיד, אנחנו ממש מרטיבים כל קבוצה. כתבנו את הקבוצה, קיבלנו אחידות, אנחנו מתקדם איתה לחלק האחורי. ובשלב הזה לא לחסוך בספרי. אוקיי, שימו לב איך אני עובד עם המשרד שפיץ ועם הספרי, ואני ממש מצייר את התסרוקת שלנו. אנחנו ממקמים את הקבוצה הבאה ונסגור את זה עם חיץ. בואו תראו מה יצאנו עד עכשיו. כמו שאתם שמים לב, עשינו בכל פעם X כזה יפה. אנחנו עכשיו נמשיך לקחת קבוצות שיער מקדימה ונמשיך ליצור ציור יפה עם השיער. אנחנו מגיעים לחלק הקדמי, אני רוצה שנפריד באלכסון שוב פעם את החלק הנמוך יותר ואת החלק הגבוה יותר. אוקיי, אנחנו בהתחלה ניקח את החלק האחורי, נלפף אותו אחורה, ואחרי זה נעביר את החלק העליון. אותו דבר אנחנו נעשה גם בצד השני. אז כמו שאמרנו, אנחנו נחלק את השיער לשתיים, נפריד את החלק העליון מהחלק התחתון,
ונטיל את כל הקבוצה שלנו לתר עשרה. נוציא שכל קבוצה נשתדל להרטיב אותה מקרוב, אני רק אקבל מקסימום ניקיון ומקסימום חילות. בשלב הבא אנחנו נצרף את הקבוצה הזאת לחלק האחורי. כשהנחנו את הקבוצה, אנחנו נעבור ונעשה את אותו הדבר בצד השני. בשלב הזה שהגענו לחלק הקדמי, אני רוצה להגדים לכם, כמו שאמרנו, אפשר לעבוד בשתי טכניקות. עכשיו עבדנו עם ספרי. אנחנו יכולים להזיע גם כן באמצעות הג'ל שלנו. יכולים לקחת מעט ג'ל, ונפזר אותו על הידיים. אנחנו נרים כל קבוצה, ונפזר את הג'ל שלנו. באמצעות ג'ל אתם גם יכולים ליצור את המראה הרטוב שיצרנו עד עכשיו באמצעות הספרי. אנחנו מרטיבים את הקבוצה באמצעות הג'ל ונעשה את אותו הדבר גם בצד השני. אנחנו נפזר את הג'ל על הקבוצה שלנו. שימו לב על מה אני מקבל באמצעות הג'ל, מקבל מקסימום ניקיון. אחרי שפיזרנו את הג'ל על הקבוצה, אנחנו נלפף אותה לחלק האחורי ונמשיך את התסרוקת שלה. מחזיקים את הקבוצה שלנו ומתחילים את המשחק. שמים לב, יצרנו איקסים יפים, פעם אנחנו נסתיר את החור שנשארנו. ניקח את הקבוצה, נסובב אותה. ונעביר אותה מעל הקבוצה הקודמת שלנו. אותו הדבר אנחנו נעשה גם מהצד השני. כשנחשוב איך אנחנו סוגרים את החור שנשארנו, נעביר את כל הקבוצה מעל. נעטף אותה. ונסגור אותה בצד השני. כמו שאתם זוכרים, כל סיכה שהנחנו, אנחנו מחליפים אותה בסיכה שחורה. טיפ אחרון, לפני שאנחנו מסיימים את הציור שלנו, כל מקום שהנחנו סיכה שחורה, אנחנו נטיל ספרי מקרוב,
ובאמצעות רוח חמה אנחנו נינה את המראה שקיבלנו. וכשסיימנו את הציור שלנו, מה שנשאר לנו לעשות זה פשוט להרים את הקצוות שיער שנשארו לנו למטה. אנחנו נמשיך באותה טכניקה, כל פעם ניקח קבוצה, נתיז עליה ספרי ונסגור אותה עד שנכסה את כל הפוף שיצרנו בחלק האחורי. אז בואו נראה את זה מקרוב. סיימנו את כל הדוגמה שלנו בחלק האחורי. אז בואו נחשוב ביחד, למה שאני רוצה לפסל שיער לבנות שמגיעות אלינו למספרה? הרבה פעמים בנות שהגיעו למספרה נמצאו מראה שהוא הרבה יותר נקי, הרבה יותר אלגנטי. לפעמים הפשוט ביותר, בלי כל הבייביליז ובלי כל הרולים, זה בדיוק המראה שהיא צריכה. אז אני רוצה שתמליצו לבנות שלכם על הלוק החדש שלמדנו היום. הרעיון הוא להתאים ללקוחה שזה בדיוק מתאים להלוק הזה. אני רוצה שנחשוב, אנחנו שומעים, אני רוצה פשוט, נקי, אלגנטי, אז תחשבו איך אתם מקבלים פיסול יפה בשיער. אני מקווה שנהייתם כמו שאני נהניתי, נתראה בקורס הבא.